שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף, הזדמנות נוספת, לעסוק בשינויים שבני אדם עוברים, בשינויים שעולם זה עובר, בעיקר בניסיון של בני אדם לאזן את חוסר האיזון. ניסיון שמתעצם עד מאוד בעודכם מתמודדים עם אי ודאות, בעודכם מתמודדים עם השפעות של וירוס ושל פחד. ישנו חוסר איזון שבני אדם פעם אחר פעם מנסים לשנותו, להחזיר מציאות לאיזון, מציאות פנימית ומציאות חיצוני. לאזן בין צרכים, לאזן בין רצונות, לאזן מצב נפשי, לאזן את האופן שבו החיים מתנהלים. מרבית בני אדם אינם עוסקים באופן מודע באיזון, אבל רבים עוסקים בשגרה ובחופש ובצדק ובמה נכון ובאיך הדברים צריכים להיות ובמה חייב להיות ומה כדאי ומה מותר ומה אסור. בני אדם עסוקים בחוקים ובשליטה, הם עסוקים במרד ובחופש. ומשותף לכל זה, גם אם הדברים נשמעים שונים למדי, הוא הניסיון של בני אדם למצוא איזון, ליצור איזון שיאפשר הרגשה יותר טובה וחוויה פנימית שאנו נגדיר אותה לצורך מפגש זה וזמן זה כמנוחה. האיזון שבני אדם מבקשים להגיע אליו מתגלם ומתבטא בחוויה של מנוחה. מנוחה ממאמץ, מנוחה מאי-וודאות, מנוחה מפחד, מנוחה משינוי, מנוחה מהצורך לעמוד על המשמר. חוויתם כל כך הרבה פעמים חוויות שבהן השינוי יצר קושי, יצר כאב, יצר אובדן, עורר פחד, שאתם רגילים לעמוד על המשמר. ובזמן זה של קורונה, העמידה של בני אדם על המשמר היא גבוהה מתמיד. ובתוך זה ובגלל זה, בני אדם מבקשים יותר מאי פעם להגיע למנוחה, לחוויה של מנוחה, ליצור איזון, שדבר לא יזוז מצד אחד, ובו זמנית, שמה שצריך לזוז יזוז. כלומר, שהרגשות לא יזוזו, שאי הוודאות לא יהיה גבוה, שהתדירות של השינוי לא תהיה גדולה, כדי לאפשר את התנועה המוכרת, זו שבני אדם רבים מגדירים בתור שגרה. והנה גם כעת, בזמן זה, הניסיון של בני אדם להגיע לשגרה מופר, שכן הווירוס לא סיים את תפקידו. כלומר, בני אדם עוד לא סיימו את השימוש בו, והתנועה נמשכת. בין שינוי כזה לשינוי כזה, בין מציאות כזו לבין מציאות כזו, ובני אדם מבקשים בתוך תנועה זו, ככל שהם יכולים, להגיע לאיזון. רבים מכם עשויים לטעות ולחשוב שאיזון הוא דבר מה הרמוני. מאחר ומרבית האנשים אשר שומעים מילים אלו, עוסקים בעולמות של רוח וריפוי, המילה איזון נתפסת אצל מרביתכם כמילה בעלת קונוטציה חיובית. אנו יכולים לומר בהקשר של הדברים שאנו מוסרים במפגש זה, כי מדובר בטעות.
האיזון שבני אדם מבקשים להגיע אליו, הוא איננו באמת איזון כזה שיש בו אפשרות לכל הדברים להיות. חשוב להבין כי הכל מאוזן מלכתחילה. גם כאשר מציאות משתנה ללא הרף, גם כאשר היא נמצאת בסוג כזה או אחר של כאוס, אנו יכולים לומר מנקודת המבט שלנו, שהכל מאוזן כל הזמן. כלומר, נקודת המוצא שמתוכה הכל קיים, מאפשרת לכל להיות. הכל יכול להיות ביקום בכלל ובאופן ספציפי בעולם זה של בני אדם. זהו עולם של בחירה חופשית. מאחר ומדובר בבחירה חופשית, הכל אפשרי. כלומר, המשחק כולו בכדור הארץ מתקיים מתוך איזון, והוא מאפשר לחקור קצוות, התנהגות מסוימת, דרך חיים מסוימת, אמונה מסוימת, הרגשה מסוימת. אתם יכולים בתוך כדור הארץ ליצור עולמות שמבטאים ומממשים בחומר כל מיני סוגים של תפיסות עולם, של הרגשות, של אמונות, של חוויות, של רצונו. כלומר, אתם יכולים להוציא את המציאות מכלל איזון, להגיע אל מצבים של מצוקה, של חוסר, לעתים של עודף שאינכם יודעים מה לעשות איתו, אך נקודת המוצא היא שהכל מאוזן. כאשר אנו מדברים ואומרים שהכל בסדר, לזה אנו מתכוונים. הכל מאוזן כפי שהוא, ובתוך האיזון אתם יכולים לבחור את הבחירות שלכם. אתם יכולים לבחור איזה עולם אתם רוצים ליצור, אילו איכויות אתם רוצים לחזק, אילו שיתופי פעולה ליצור ואת מה להגשים. מרבית הזמן הבחירות אינן נעשות במודע, ככל שאתם הופכים להיות יותר ויותר בעלי הבית, אתם נהיים יותר ויותר מודעים לבחירות, לאפשרות לבחור, ומכאן שהבחירה שלכם הופכת להיות יותר ויותר אקטיבית, יותר ויותר מודעת, בהחלט. וכל בחירה היא בהגשמה מסוימת, ביצירה של תנועה מתוך ראייה מסוימת. אתם מבקשים להגשים רצון מסוים, לחוות חוויה מסוימת, אתם מתמקדים בזה ויוצרים את זה. אתם יכולים לשנות את דעתכם ואת הבחירה שלכם כאשר אתם בוחרים בך. אז זה מה שקורה בעולם זה. כפי שאמרנו קודם, לא פעם במודע ושלא במודע, בני אדם מביאים את עצמם ואת העולם שלהם לחוויה קיצונית, לעתים של חוסר, לעתים של עודף, כחלק מתהליך של התפתחות. בנקודת מבט אלוהית, אנו נאמר שהכל מאוזן, כלומר הכל בסדר, זו נקודת המוצא. וכאשר בני אדם בתוך הבחירות שלהם, הם מבקשים להחזיר את הכל לכדי איזון, הם מבקשים למעשה שליטה. זו איננה באמת בחירה באיזון, זו בחירה בשליטה. אתם מנסים במודע ושלא במודע לכפות דעה ורעיון על מציאות, ואתם קוראים לכפייה הזו איזון. אתם רוצים שהמציאות הפנימית או החיצונית תהיה בעלת אופי מסוים, ואתם מגדירים זאת בתור איזון, בתור שגרה, ואתם משקיעים בזה אנרגיה, מוכנים במודע או שלא במודע לשלם מחיר כדי להגיע לאן שאתם רוצים, כדי ליצור את המציאות שאתם רוצים. אנו עוד נדבר על ההבדל
בין בחירה ויצירת מציאות לבין כפייה. אבל אנו מבקשים בשלב זה להסביר שכאשר בני אדם מבקשים ליצור איזון מחודש, כאשר בני אדם מבקשים לחזור לשגרה, הם מבקשים למעשה שליטה. וזו הופכת להיות פחות ופחות אפשרית. אפשר לומר כי הבחירה של בני אדם לשלוט היא אפשרית, שכן זהו עולם של בחירה חופשית. אז כיצד זה יכול להיות? אם העולם כולו הוא עולם של בחירה חופשית, אז כיצד זה אפשרי שאתם אינכם יכולים לבחור בשליטה? מדוע זה כך? כאן אנו מבקשים להזכיר שהבחירה שמניעה את המסע שלכם היא איננה רק הבחירה המודעת. כלומר, זה איננו תלוי אך ורק במה שאתם אומרים לעצמכם בראשכם כאשר אתם חושבים על המשך הדרך. ישנו רובד נוסף של בחירה, שהיא איננה מודעת, שהביאה אתכם לעולם זה בגוף זה בזמן זה. והבחירה הנשמתית היא בחירה לקחת חלק בעולם משתנה, המבקש לחזור מחדש להיות חלק. חלק מהמשפחה האלוהית, חלק מהאופן שבו עולם זה יכול לעבוד. חלק מהאופן שבו אתם יכולים להיות. הבחירה הקולקטיבית היא בחירה בחיבור מחדש. לחזור להיות חלק עם המשפחה, לחוות חופש ושיתוף פעולה, והביטוי של האלוהות בעודכם בגוף. וזו הבחירה, והיא משותפת לכל בני אדם, היא משפיע במידה כזו או אחרת על מי שאתם. כלומר, האדם עשוי לבחור באופן מודע בשליטה, אבל הוא גם מושפע מבחירה נשמתית המבקשת לחזור לשיתוף פעולה. וכאן הוא המקור להתנגשות שאתם עשויים לחוות. בני אדם יגידו, בסדר גמור, אז אנו מבקשים לבחור בשגרה, באיזון, ביצירה של שליטה כזו או אחרת, כדי להגיע למנוחה. אבל זה איננו אפשרי כל כך בקלות. זה עשוי להיות אפשרי לזמן מה, אבל לא כדרך חיים, לא כפי שהיה אפשרי בעבר. משום שישנה בחירה משותפת, קולקטיבית, בחיבור מחדש, ביצירה של שינוי מהותי בעולם זה. הבחירה המשותפת משפיעה עליכם. כך שאתם עשויים ליצור סוג של איזון לזמן מה, ואז לאבד אותו, ואז לנסות ליצור אותו שוב, ולאבד אותו שוב, וכן הלאה וכן הלאה. וזה קורה לבני אדם ברובד האישי, וגם במציאות הקולקטיבית. וזה קורה כדי לחשוף את המנגנונים שמניעים את בני אדם, את האופן שבו אתם משתמשים בפעולות שמהותן הוא מהותן היא כפייה ושליטה כדי להשיג מנוחה. אתם יכולים להגיע למנוחה מתוך שיתוף פעולה, אבל שליטה היא איננה שיתוף פעולה. שיתוף פעולה הוא כאשר היבטים שונים של המכלול יוצרים ביחד מציאות חדשה. שליטה היא כאשר היבט אחד מתוך המכלול מנסה לכפות על שאר ההיבטים כיצד להיות. הראש אינו יכול לכפות על הרגש, הרגש אינו יכול לכפות על הראש, וגם הגוף אינו יכול לכפות, ולעיתים גם לא הלב. אף אחד מההיבטים אינו יכול לכפות את עצמו על היבטים אחרים. ישנו צורך ללמוד שיתוף פעולה מהו, בין ראש לרגש לגוף ללב. הרביעייה, שאפשר לומר כי היא המקודשת, היא היוצרת את הבסיס שמתוכו אתם מתפתחים. ושיתוף הפעולה הוא המקום אליו אתם הולכים, ושליטה, גם אם אתם רגילים בה, היא איננה מתאפשרת כפי שאפשר היה בעבר. וכל זה, כאמור, כדי להגיע
וליצור מציאות וחוויה של מנוחה. של מנוחה. בני אדם מבקשים לנוע. כמו לחזור הביתה, אל הבית ממנו בני אדם נולדו. לא הבית הפיזי, אלא זה האלוהי, ולנוח בתוכו. זה מה שבני אדם מבקשים לעצמם. בזמן זה במיוחד. אבל המנוחה איננה דורשת היעדר שינוי, והיא איננה דורשת ודאות מוחלטת. המנוחה אינה באמת דורשת שרגשות כאלה ואחרים לא יהיו, או שיהיו, אבל בעוצמה יותר נמוכה. כדי לחוות מנוחה, אתם אינכם צריכים לשנות את עצמכם כליל. בשביל לחוות מנוחה, עליכם לקבל את עצמכם, להכיר את עצמכם, ומתוך זה עתת לקבל שאתם זה מי שאתם. יש בהחלט אפשרות לרפא ולשנות היבטים שונים, אבל אתם, מי שאתם כעת זה מי שאתם, והמסע שלכם הוא המסע שלכם, והקבלה של זה, של העובדה הפשוטה הזו, שאתם מי שאתם, והמסע שלכם הוא המסע שלכם, הקבלה של כל זה יכולה ליצור מנוחה. אתם אינכם צריכים להיות על אנושיים כדי לנוח. אתם ללמוד להיות אנושיים כפי שאתם, להתמסר לכך כדי לנוח. המנוחה היא איננה היעדר אור, והמנוחה היא איננה היעדר קולות. מנוחה היא איננה מציאות שבה דבר לא משתנה, הוא משתנה רק במידה הנוחה ביותר. מנוחה היא קבלה של הדברים כפי ש, גם של מה שאתם חווים או מגדירים בתור חוסר איזון. גם החוויה של חוסר איזון היא החוויה שיכולה להיות בעודכם חווים מנוחה. לנוח בעודכם לא מאוזנים. ועוד יש בלגן, פיזי או רגשי או תודעתי, להסכים לנוח בתוך הדברים כפי שהם. איננו קל מה שאנו מציעים, ועל בני אדם השונים למצוא את הדרך שלהם, כדי להגיע אל אותה מנוחה אם הם בוחרים בך. זה איננו קל, אך נדמה שהמלחמה, שנוצרת מתוך הרצון לשלוט ולכפות, קשה הרבה יותר, מכבידה הרבה יותר. להתאמץ לשנות את עצמכם, את האנשים מסביבכם, את המציאות שלכם, בשביל לחוות מנוחה. הרצון בשינוי הוא חשוב, יש לעתים בהחלט מה לשנות, מה לגלות, בהחלט. אבל אפשר לנוח תוך כדי תנועה. זה עשוי להישמע מורכב, ואולי אפילו קשה לעורר תהייה איך עושים את זה. אבל לנו כמי שבוחנים את המציאות מנקודת מבט פחות מעורבת, יכולים לומר שהאמונה של בני אדם, הם יכולים להגיע לאיזון, הכפייה תשרת אותם, שהשליטה טובה להם, האמונה הזו, היא הדבר הלא הגיוני במציאות. היא איננה טעות, אבל היא גם לא אפקטיבית, כפי שאתם חושבים, והיא איננה הכרחית, כפי שאתם עשויים להאמין. ומנכם זקוקים לה כדי לנוח. כדי לנוח באמת, כל מה שעליכם להסכים, זה להיות כפי שאתם כעת. אז אלו הן המילים שלנו לפעם זו. שמחנו, אם כך שלום.